תיכון יעקב, כמו שעינב הציגה. בין היתר, חוץ מלנהל את המועדון, שזה מועדון רב ענפי, יש לנו גם בדמינטון וגם מוי טאי, שזה איגוף תאילנדי, וגם התעמלות אומנותית וגם התעמלות גלגלי ענק, כל מיני ענפי ספורט מכל מיני תחומים. מעבר לזה אני גם מאמן את נבחרת ישראל בהתעמלות גלגלי ענק, זה נקרא וויל ג'ימנסטיקס באנגלית. זה ענף ספורט בינלאומי. יש בו תחרויות, אליפות עולם פעם בשנה, אליפות אירופה, מחנות אימונים בינלאומיים, ענף ספורט בינלאומי, נקרא לו לא מאוד מוכר, שמתמחה בעיקר באקרובטיקה והתעמלות עם המכשיר של הגלגל. זה לא אולימפי עדיין לצערי, אבל אנחנו מקווים שאולי בשנים הבאות זה גם יגיע לאולימפיאדה, אולי לא בגלגול שלי, אבל בגלגול הבא. ואנחנו בעצם עשינו פרויקט כזה ב-22-23, שלוש מדינות שהיו חברות בפרויקט, שבלגיה הריצה את הפרויקט והייתה בעצם האיש קשר שלנו אל מול ארסמוס ואל מול האיגוד האירופי, ואוסטריה, וכמובן ישראל, שלוש מדינות שלקחו חלק. בעצם עשינו, זה היה תחת ה-Youth Project Exchange, ועשינו בעצם סבב של מחנות אימונים בספורט, כאשר היו שלושה מחנות אימונים בטווח זמן של שנתיים, כאשר כל מחנה אימונים של שבוע ימים מדינה אחרת אירחה. אז התארחנו שבוע ראשון באוסטריה, אחר כך שבוע שני בבלגיה ושבוע שלישי בישראל, שזה היה בקיץ 23. התמונה הזאת היא צולמה בישראל, יש פה מקדימה יושבים כל הספורטאים והספורטאיות של ישראל, ומאחורה יושבים כל הספורטאים האורחים, ואני אראה לכם, רגע, אני מצגת, עכשיו זה. יש איזשהו סרטון, אני לא יודע אם זה יהיה עם סאונד, בלי סאונד, איזשהו סרטון של דקה על המחנה אימונים שעשינו בישראל, ואחר כך אני אעבור איתכם גם על פרויקט עתידי שאנחנו הולכים, בעצם התחיל השנה, 25, 26, 27, משהו מאוד מאוד דומה למשהו שכבר עשינו, עם כל מיני שינויים ושיפורים. אז זה המחנה אימונים שהיה בישראל ב-2023 עם אוסטריה ובלגיה יחד. ישר רק מתחיל להתארגן 8 דקות עד שהמונית למטה, 7 חברים בלימוסיין. לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה, 5 בחורות נכנסו לרחבה, 4 שניות נכנס למוד של מכונה, 3 מהן תפוסות, 2 בתמונה. חייב להמר על האחת הנכונה, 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 חייב להמר על האחת הנכונה. 2 אפשרויות פה לידי, ברונטה, זורק את הכדור. מנצח ברולטה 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 יום אסל יום אסל וואי איזה באסה איך שירת את דודו טסה נסה נסה שאלתי כבאסה היא נעמי כפית ואני איציק ססה זרקתי את הכדור לצד שני אם לא ברונטה אז אולי שני מתקולת זאת שלא ראיתי שנים בזכות נועה זכיתי ב1,000,000 עדן ברקע ויש מועבד יצאתי בדת והלכתי לזוהר ישר רק מתחיל להתארגן 8 דקות עד שהמונית למטה 7 חברים בלימוסיין לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה 5 בחורות נכנסו לרחבה 4 שניות נכנס למוד של מכונה 3 מהן תפוסות 2 בתמונה חייב להמר על האחת הנכונה חייב להמר על האחת הנכונה חייב להמר על האחת הנכונה 2 אפשרויות פה לידי ברונטה זורק את הכדור מנצח אוקיי, זה היה הסרטון, אני לא יודע אם שמעתם את זה עם הסאונד או לא, אבל הבחירה המוזיקלית הייתה של הקולגה שלי בבלגיה. טוב, אז זה בעצם היה פרויקט שהיה ב-22-23 כמו שאמרתי, שלושה מחנות אימונים. עכשיו אנחנו עושים פרויקט חדש שכבר קיבלנו עליו תקצוב ויצא לדרך. מחנה אימונים ראשון היה ב-25, ממש לפני חודשיים בבלגיה. בעיקרון כל הקונספט
של הפרויקט הזה שרץ כבר פעם שנייה זה בעצם Sport and Health in Will Gymnastics, שזה גם חילופי ספורטאים אה, בין אירופה לישראל, וגם בעצם לשפר את כל היכולות של הספורטאים והצוות ההדרכה וקידום הספורט. אז התמקדות באימונים מתקדמים, בריאות, חוסן מנטלי והעשרה בין תרבותית בענף שלנו. מטרות העל של הפרויקט. כמובן, אם יש שאלות אז אתם מוזמנים לעצור אותי. מטרת העל, חיזוק ופיתוח דור העתיד של מתעמלי התעמלות גלגלי ענק באירופה, שאנחנו מכלילים את ישראל כחלק מאירופה מהבחינה הזאת, כי אנחנו גם משתתפים באליפות אירופה. אה, אימונים אינטנסיביים במהלך השבוע עם מאמנים בינלאומיים. כן חשוב לציין שאנחנו הוספנו לפרויקט וגם מוסיפים בפרויקט הנוכחי מאמנים נוספים, אם זה מאמנים מגרמניה, אם זה מאמנים מנורווגיה, מדינות נוספות שהענף הזה מוכר בהם ומקצועי בהם, אז אנחנו מביאים מאמנים נוספים. קידום בריאות ותזונה עם כל מיני סדנאות שאנחנו עושים במהלך השבוע, פיתוח חוסן מנטלי. באחד המחנות אימונים שהיה בבלגיה, אז גם עשינו להם איזושהי מיני תחרות כזאת ונתנו לספורטאים להתחרות אחד בשני, כמו שיש בתחרויות בינלאומיות, רק באווירה קצת יותר חיובית, חברתית. פיתוח חוסן מנטלי, חיזוק קשרים בינלאומיים, יצירת הרגלי ספורט ברי קיימא ושמירה על הסביבה. תכנון הפרויקט הקרוב. אז היה בבלגיה ביולי האחרון, אוסטריה בקיץ הקרוב ודנמרק בקיץ 27. אני אתייחס הפעם בעצם כדי לקבל את האישור ואת התמיכה של ארסמוס, אי אפשר להריץ פרויקט נוסף עם אותן מדינות בדיוק. אנחנו בפרויקט הקודם היינו בלגיה, אוסטריה וישראל. עכשיו בשביל שהפרויקט שוב פעם יצא לפועל, היו חייבים להחליף את אחת המדינות. אז החלפנו את ישראל בדנמרק, ואנחנו בעצם מצטרפים כמדינה חברה לפרויקט. אתם תראו את זה בשקופית הבאה. אז בעצם בכל אירוע של ארסמוס יש 3 מדינות שהן מארחות את הפרויקט, ויש עוד מדינות שותפות. במקרה הזה נורווגיה, גרמניה וישראל. בפרויקט הקודם אז היינו בלגיה, אוסטריה וישראל, ומדינות שותפות גם היו נורווגיה וגרמניה. דנמרק בפרויקט הקודם לא הייתה שותפה. ואתם מקבלים תקציב. אנחנו מקבלים תקציב, אני אתייחס לזה שאני לא אשכח. אנחנו קיבלנו לפרויקט הזה תקציב, אני לא מדויק על המספרים, אבל מעל 100,000 יורו. שמטרת התקצוב הייתה, קודם כל, ה100,000 יורו שאני אומר זה לשלושת המחנות אימונים, שלושת האירועים יחד, שזה בין 30 ל-35,000 יורו לכל פרויקט, לכל שבוע כזה, שבעיקרון הכסף הזה מממן באופן מלא או חלקי את הטיסות של הספורטאים והצוות, ואיזושהי עלות יומית שאיתה אנחנו בעצם יכולים להפיק את האירוע. אני כן אציין שבכל אחד משבועות הפרויקט, זה בעצם 3 שבועות שנפרסים על גבי 2 או על גבי 3, כי אנחנו עושים כל מחנה אימונים שבוע. באף אחד מהאירועים התקציב שקיבלנו מארסמוס לא כיסה באופן מלא את העלויות, אבל יכלנו לגבות סכום סמלי. אם אנחנו נוסעים המון למחנות אימונים בחו"ל ולתחרויות בחו"ל, נסיעה סטנדרטית של מתעמלת בת 15 למחנה אימונים שבוע באירופה עולה בין 7,000 ל-10,000 שקל למתעמלת. בפרויקט הזה, בגלל הסבסוד היפה מאוד של ארסמוס, יכלנו לגבות מהם משהו כמו 200 יורו לכל מתעמלת. היה פרויקט אחד שעלה 250 יורו, ואז בעשירית או ב-15% מהמחיר הכולל אני מפיק
אירוע מאוד מאוד דומה, כשרוב התקציב בעצם מגיע מהתמיכה של ארסמוס. אני מקווה שעניתי לשאלה, אני ממשיך. פרופיל המשתתפים, אז כ-60 משתתפים ספורטאים בכל שבוע חילופי משלחות כזה, גילאי 13 עד 18 וצעירים עד גיל 30. הספורטאים הם בגילאי 13 עד 18 בדרך כלל, וצעירים עד גיל 30 מקבלים סבסוד. אלה התנאים של ארסמוס. זה אומר שאם יש לי מאמנים מתחת לגיל 30 אני יכול לקבל עליהם מימון מלא. מי שעוד מקבל מימון מלא בדרך כלל זה מנהלי משלחות. זה החרגה שאנחנו קיבלנו, כי בסוף מנהל משלחת יכול להיות גם בין 40 או בין 50 אה, ויותר, אז אנחנו גם עליהם הצלחנו לקבל את הסבסוד בהחרגה כזאת. בעיקרון ארסמוס נותנים תקציבים רק עד גיל 30. כל המשתתפים בעלי ניסיון קודם. זה אם אתה ספורטאי מתחיל או מעולם לא התאמנת בספורט הזה, אתה לא יכול לקחת חלק בפרויקט. פתוח גם לבעלי פחות הזדמנויות. תמיכה ייעודית לשילובם, שזה אומר שספורטאי שצריך לצורך העניין להוסיף את אה, עוד 200 יורו, עוד 250 יורו כדי להשתתף בפרויקט, אז אנחנו הצלחנו לסבסד את זה במידה הוא בא מבית שלא ניתן לממן בו את ההפרש הזה. רוב המשתתפים בפרויקט שלנו אה, היו צפויים להיות נשים, אבל אנחנו מעודדים גם ספורטאים גברים להשתתף. זה פשוט ענף ספורט שהוא יותר נשי מאשר גברי, ככה זה בהתעמלות. מה קורה בכל מחנה? אז אימוני התעמלות אינטנסיביים עם מאמנים בינלאומיים, סדנאות בריאות תזונה, מניעת פציעות חוסן מנטלי, עשינו להם סדנה של קיניזיו טייפינג, מי שמכיר, שזה טייפינג למניעת פציעות, מפגשי החלפת תרבויות והעשרת ידע. אז כשהם היו בישראל לקחנו אותם לביקור בכותל, לקחנו אותם לביקור בים המלח, הראינו להם קצת את ישראל מעבר לחוויה של להיות בתוך אולם ספורט ולהתאמן מהבוקר עד הערב. כמובן גם כשהיינו בחו"ל אז עשינו דברים דומים. למידה הדדית, מתעמלים מנוסים מלווים צעירים. הטווח גילאים הוא מאוד מאוד גדול, כמו שהזכרתי קודם, מגיל 13 עד גיל 18, ככה שיש שילוב יפה גילאי ועובדים ביחד. פעילויות פנאי משותפות וטיולים, כמו שראיתם בסרטון, אם זה ללכת לפגוש גמלים ליד ים המלח, או לעשות אבובים בכנרת, אז הם ככה חוו מכל העולמות. השפעה על המשתתפים, אז התפתחות ספורטיבית, שיפור טכניקה, בסוף כולנו לומדים, גם המאמנים, אנחנו מקבלים את היכולת להכיר טכניקות אימון חדשות ולעבוד עם ציוד אולי באירופה שאין לנו אותו בארץ, אז הלמידה פה היא מאוד מאוד גדולה. צמיחה אישית וחברתית, ביטחון עצמי, אחריות, עבודת צוות של הספורטאים שחלקם פעם ראשונה ישנים מחוץ לבית, מניעת פציעות חוסן נפשי, התייחסתי, רשתות בינלאומיות. בסוף כשאני בתור מנהל מועדון ספורט או בתור מאמן מגיע לחו"ל, אנחנו פוגשים שם קולגות, אנשים שאנחנו מכירים מזה שנים ואנשים חדשים, ויוצרים חברויות עם אנשים שהכרתי במחנות אימונים האלה שאני עד היום שומר איתם על קשר, שיתופי פעולה נוספים כמו הפרויקט הזה שאנחנו עכשיו הוצאנו לפועל, וכל מיני תוכניות עתידיות שיש לנו. אז המינגלינג הזה וההיכרויות של אנשים חדשים מתחום הספורט או מעולם הספורט, שזה העולם שלנו, זה מדהים, כי בסוף זה מייצר עוד פעילויות ועוד פרויקטים עתידיים. הרחבת הידע המקצועי של המאמנים, כמו שהזכרתי, שיפור איכות האימונים במועדונים, חיזוק שיתופי פעולה בינלאומיים, העלאת האטרקטיביות של פעילות המועדון וגיוס חברים חדשים. כשאני מפרסם, כשהיינו בפרויקט כזה והעלינו באינסטגרם של המועדון או בפייסבוק של המועדון ופרסמנו את הפעילות, זה תופס באז מאוד גדול ברשת, ואנשים משתפים ומתייגים ומגיעים ספורטאים חדשים להשתתף בפעילויות של המועדון, אז זה גם ברמת הפרסום זה עושה טוב. וכמו היום אני משמש דוגמה כפרויקט מוצלח בתוכנית ארסמוס פלוס. זה עבד לנו טוב, וכמובן מי שירצה אחר כך בהמשך להתייעץ
על הדברים הקטנים, אז אני אשמח לעזור. מעבר לזה שזה מאוד מאוד מקדם את הענף באירופה, בטווח הארוך, גם מקצועית, גם חברתית. שיתוף ידע בין מדינות ומאמנים, כולם מרוויחים מזה, זה ווין ווין. הגברת מודעות לקיימות בספורט ולעודד בכלל נוער להתעסק בספורט ולעשות ספורט בצורה מקצועית. קידום הכלה ושוויון הזדמנויות, שילוב משתתפים עם פחות הזדמנויות, גם כבר הזכרנו. בגדול, כל הידע והקשרים שנוצרים במהלך הפרויקטים האלה משולבים בעבודה השוטפת במועדונים, וגם ביום יום אנחנו מוצאים את עצמנו ככה מדברים אחד עם השני, מעלים רעיונות, שולחים סרטונים. זה מקדם את הספורט, את הבריאות ואת הדור החדש של הספורטאים הצעירים שלנו. זה. אני אשמח עכשיו, אם תרצו שאני אחזור למשהו או שאני אענה על שאלות. עמדתי יש- בזמן שלי, היה לי בדיוק רבע שעה והרצתי את זה מהר כדי להספיק. כל הכבוד, עידו, תודה רבה. אפשר לקבל את הדרך להתקשר אליך או לכתוב לך מייל? אני ארשום עכשיו בצ'אט את המייל שלי, רגע, אני אפסיק את השיתוף. אנחנו נחכה עם השאלות כי אנחנו בעיכוב קל. אז ניתן קודם לקרולינה להציג ואז נעשה שאלות לשניכם, נראה לי יהיה יותר יעיל. אני אגיד שמה שעידו הציג עכשיו זה Youth Exchanges בעצם, פרויקטים של ניידות צעירים, ושזה קול קורא שמגישים ל-ORS שאמרנו, זה בעצם מגישים את זה למדינות האירופאיות בצורה מבוזרת. ועכשיו אנחנו נדבר על קול קורא שנקרא capacity building in the field of youth, capacity building בתחום הצעירים. קוראים לו עידו לויטוב, אני אומרת נכון? כן, אני רושם גם עכשיו. בצ'אט. ועכשיו אנחנו נדבר על פרויקט capacity building, שזה פרויקט רחב יותר, ממוקד יותר בישראל, עם תקציב גדול יותר, ויותר אפשרויות שונות למימוש שלו. אז פשוט זה סקיילים שונים של פרויקטים וגם מגישים אותם בדרכים קצת שונות, אז רצינו שתתאמו מהכל. אז אני מזמינה את קרולינה פרימר, מנהלת קהילה, אגודת המפגש הבין דתי, להציג. תודה עינב, שומעים אותי? כן, שומעים מצוין. יופי, אז אני משתפת גם. אני אנסה גם לרוץ כדי שיהיה מספיק זמן לכולם בשאלות בסוף. רואים את זה טוב? כן, רואים את זה ב-PDF, כן. אוקיי. מצוין. אז שלום לכולם, אני קרולינה, אני מנהלת קהילה באגודת המפגש הבין דתי, ואני אשתף היום על פרויקט Youth Inc, שזה פרויקט של שנתיים בתחום של capacity building ל-youth. הוא מסתיים ממש היום זה רשמית היום האחרון של הפרויקט, אז אני אספר קצת על הניסיון שלנו בשנתיים האחרונות. אז קודם כל על האגודה, שתבינו קצת את ההקשר. אז אגודת המפגש הבין דתי נוסדה ב-2001, זה ארגון שמתעסק בבניית קשרים בין קהילות, באמצעות דיאלוג בין דתי. גם הקהל מאוד מגוון, אנחנו לא ארגון שמתעסק רק עם נוער, אבל יש לנו קבוצות של בני נוער וגם של צעירים, ובשיטת של למידה אקטיבית, זאת אומרת זה לא איזה כומר ורב ואימאם שבאים לדבר עם אנשים, אלא האנשים בעצמם משתפים את החוויות שלהם, את הידע שלהם, את הקשר שלהם ביניהם לבין התרבות שלהם, המסורת וכולי. אז ה-Youth Inc הוא בא מתחת הכותרת של למידה למען גיוון והכלה, Inclusion and Diversity, והיה לנו קונסורציום של 6 מדינות, שזה נחשב קונסורציום מאוד חזק. הארגון הראש שלנו היה הארגון ההונגרי, שזה בעצם ארגון שעבדנו איתו בעבר בפרויקטים בהקשרים אחרים. הפרויקטים האחרון היה בפורום אנלינט, למי שמכיר, שהוא גם ממוקד בפרויקטים באירו-מדיטרניאן. אז באמת את הטיפוח בקשרים עם ארגונים בינלאומיים הוא מאוד חשוב בהקשר הזה, והם אלה שהזמינו אותנו להיות חלק מהקונסורציום. אתם רואים שאין עוד מדינה מאותו אזור שלנו, אבל יש פה את אלבניה וקוסובו שהם היו נחשבים את מדינה מאותו אזור, ו3 מדינות מאיחוד אירופי ו3 מדינות שהן אינם חברות באיחוד אירופי. ואחד הדגשים החשובים באמת היה של הפצת הערכים המשותפים של האיחוד האירופי למדינות שאינן חברות.
אז לדוגמה, אחד הדברים חשובים בהגשה היה הקטע של ה-Youth Pass. Youth Pass זה סוג של תעודה שמקבלים כשבני נוער עושים איזה פעילות בארגון, ואז הם כותבים מה הם למדו מהפעילות הזאת, ומקבלים סוג של תעודה בסוף, משהו שהוא מוכר במדינות של האיחוד האירופי, וזה לא פחות מוכר במקומות שלא. אז עשו התאמה של הדבר הזה למדינות שאינן שייכות. אני אגיד את האמת שזה לא כל כך תרגם בצורה מאוד טובה לישראל, אבל בסוף זה משהו זה היה חשוב, זה היה חלק חשוב מהתוכנית, שזה בעצם לתרגם הערכים לא רק בשפה, כן? כאילו איך מתרגמים את הערכים של האיחוד האירופי למדינות שאינן חברות. אז הפרויקט הוא בנוי על שלושה שלבים. אז החלק הראשון באמת בניית יכולת לעובדי נוער, לא עובדים ישירות עם נוער, אלא עם עובדי נוער. ובחלק הזה בעצם אמרתי שאנחנו 6 ארגונים מ6 מדינות שונות. כל אחד מהארגונים האלה הם ארגונים מאוד שונים, מתודולוגיות שונות, שעובדים איך שומעים הכלה וגיוון. אז החלק הראשון היה בעצם ללמד את המתודולוגיות האלה של הארגונים השונים לעובדי נוער מהמדינות השונות. עשינו את זה גם דרך וובינרים, אבל גם היה וורקשופ אחד בינלאומי, פיזי, ובעצם ביחד הם למדו על כל המתודולוגיות האלה, ואז הם בנו ביחד איזה project based learning module, זאת אומרת איזה פרויקט שאפשר ליישם אותו עם בני נוער, שהוא כולל את המתודולוגיות האלה, והוא בעצם, הם חשבו ביחד ויצאו ביחד את המודול הזה, וזה חוברת מתודולוגית שאיך עובדים עם זה בסוף. ואני מציינת את זה כי אני חושבת שזה חשוב, כאילו יש פה בפרויקט הזה הרבה deliverables, דברים שבסוף נשארים אחרי שהפרויקט מסתיים, ואני חושבת שזה גם עושה את הפרויקט הזה מאוד חזק למי שקורא את ההגשה, שזה באמת כשאנחנו מדברים על capacity building זה אוקיי, אנחנו עושים פה איזה פיילוט, כן? אז מה נשאר אחר כך, זה דברים שאיך אפשר ליישם אותו אחר כך עם הרבה פחות משאבים. החלק השני באמת היה בניית יכולת עם בני נוער ישירות, אז הם לקחו את המודול הזה שהם יצרו, והם בעצם יצרו מודול על making invisible heroes visible, איך אנחנו מגלים גיבורים וגיבורות שקופים, ואז הם קודם כל צריכים לדון על מה זה להיות גיבור, ואז לחקור, לראיין, ובסוף לעשות סוג של הנצחה, שזה החלק השלישי. אבל מה שחשוב פה, אני אמרתי שאנחנו ארגונים מאוד מגוונים, אז אנחנו ארגון דיאלוג, והיה ארגון שהוא סוג של תנועת נוער, ועוד ארגון שמתעסק יותר עם פילוסופיה לילדים, אז בעצם היה פה משהו מאוד מאוד גמיש, איך כל אחד מהארגונים יכולים ליישם את הפרויקט הזה. אז אנחנו נגיד במקרה שלנו לא התמקדנו יותר מדי בקטע של להיות שקופים או invisible heroes, או אנשים שלא בכלל מכירים אותם, ואנחנו עבדנו עם בתי ספר יהודים וערבים. אז לנו העיקר היה שהם צריכים להציג את ההירו שלהם לצד השני. זאת אומרת שהם יכירו את הערכים אחד של השני דרך השיח הזה על מי הם האנשים שאנחנו מעריכים אותם. גם מאוד נזהרנו מהמילה הירו, גיבור, שזה לא ייקח למקומות צבאיים או פוליטיים. אבל אז אני אתן סתם דוגמה שזה באמת היו דמויות לא צפויות. אז אחד הבתי ספר היהודיים הם בחרו בידי גורדון שהוא שחקן כדורסל, סליחה, במסגרת של איך שהם הרגישו שזה היה חשוב, את המאבק נגד אלימות בספורט והתנהגות הולמת, וזה בשבילם היה משהו שהיה שווה להערכה. והחלק השלישי הוא באמת אנדרטאות לגיבורים האלה. אז בעצם כל אחד עבר תהליך ממש ממש שונה, אבל בסוף הם צריכים לייצר את אותו תוצר, שזה האנדרטה הווירטואלית הזאת, באתר Easy Doc Travel, שזה אתר לסיעור וירטואלי. אז בעצם אם אתם יכולים לראות פה למעלה, שזה יצאו סוג של סיעור של הגיבורים של כל המדינות ביחד, שאתה יכול כאילו לטייל בין המיקומים שלהם, לשמוע את הסיפור שלהם וכולי. וגם היו סוג של opening ceremonies, שבכל מדינה הצעירים מציגים את ה-heroes שלהם לאנשים המקומיים, וזה חלק חשוב של ההפצה של התוצרים של הפרויקט בעצם, את החוברת המתודולוגית, את ה-heroes שהם יצרו,
וזה גם, הוא מוסיף איזה מסה של נראות בעצם לדברים, שזה לא רק האנשים הספציפיים שהשתתפו בפרויקט, אלא משהו גדול יותר. אז ככה ניסיתי להביא כמה מסקנות מהפרויקט הזה. אז קודם כל מבחינת החיפוש אחרי השותפים, אני חושבת שזה חשוב לחפש שותפים שהם הם בעלי ערכים דומים, אבל לא צריך להיות דווקא מתודולוגיות דומות. אנחנו לא חיפשנו ארגוני דיאלוג או intercultural exchange במקומות אחרים, הם באמת ארגונים מאוד שונים, וזה עבד בסדר גמור. לגשת על הערכים של האיחוד האירופי, שזה משהו שזה היה מאוד חשוב בהגשה, ואיזה איזון בין הגמישות בדרכי היישום של הפעילות, אבל גם שיש פה תוצאות מוגדרות ונותנות למדידה. אפשר למדוד בדיוק, ובסוף כל אחד היה צריך להגיע לאותו מקום, שזה האנדרטה וירטואלית וכל החוברות מתודולוגיות וכולי. והנראות והתוצרים שמנויים בתוך הפעילות, זאת אומרת בכל שלב היה איזה תוצר שהוא נשאר אחרי הפרויקט. אז שאחר כך אם רוצים לעשות את הפרויקט הזה בדיוק של Making Invisible Heroes Visible בכל אחד מהמדינות האלה, אז יש להם את הכלים והכל מוכן, שזה היה חלק מאוד חשוב. ובאמת הזדמנויות ואימפקט אחרי הפרויקט של גם השיתוף הבינלאומי, אבל גם השיתוף בין הארגון לבין בתי הספר, השיתוף בין בתי הספר אחד עם השני, שזה ממשיך גם אחרי שהפרויקט מסתיים. זהו, אני ניסיתי גם להיות מאוד קצרה בדבריי, אז מי שיש לו שאלות. אני גם שיתפתי את המצגת, יש בסוף את כל הפרטי קשר שלי ושל הארגון, אז אתם מוזמנים להיות בקשר. תוכלי אולי, סליחה, לא, בבקשה. תוכלי אולי לשתף לגבי התהליך של הפנייה, קודם על מיפוי למי לפנות ואיך פניתם של הפרטנרים? מבחינת השותפים הבינלאומיים זה היה יותר ההונגרים שבנו את הקונסורשיום, אבל חלק מהם גם הכרנו מפרויקטים אחרים. זה כן היה חשוב את כל הקריטריונים נגיד של מדינות שייכות לאיחוד האירופי ושלא שייכות, אבל אני חושבת שזה בעיקר טיפוח שהוא קצת לטווח הארוך, כאילו איזה ארגונים אתם מכירים, לעשות ביחד וובינרים ובאמת לחפש במאגר של ארסמוס איזה ארגונים יכול להיות שהם יהיו רלוונטיים לכם בעתיד, ויכול להיות זה לאו דווקא לסבב הזה, אבל זה משהו שאני חושבת שקצת מטפחים בטווח הארוך יותר. תודה. שאלות לעידו או קרולינה? אני כן אגיד שכבר קיבלתי מיילים, אז מי שחזרתי חזרתי, ומי שלא חזרתי אני עוד אחזור. נהדר, זה אחת המטרות, כן? למידת העמיתים הזאת, השיתופי פעולה ביניכם, זה ממש משמעותי. אני יכולה להגיד לכם שבהשכלה גבוהה יש לנו קבוצה מאוד מאוד פעילה, אנשים כבר מכירים זה את זה, ובעולם הזה של ארגוני צעירים זה עוד בתחילת הדרך, אבל אתם מאוד חשובים לנו, ספציפית אתם, עידו וקרולינה, אבל גם כל מי שנמצא כאן ולוקח חלק, כאיזושהי קהילה שממשיכה להיפגש, שלומדת אחד מהשני, שנותנת טיפים אחד לשני וגם מגישה ביחד, זה ממש עוזר, זה מרים את כולם. אז רציתי להגיד תודה לכם, ותודה רגע, לכל מי... עינב, יש לי עוד כן, שאלה קטנה. כן. כשעושים שיתופי פעולה עם בתי ספר, האם גם הבתי ספר מקבלים חלק מהמענק, או שהפרטנר שמתאם את זה מקבל את המענק? אז זה מאוד תלוי, בגדול השותף האירופי מנהל את המענק, יש כאלה שמעדיפים לתת שיפוי ישיר לאנשים פרטנית שמשתתפים, ויש כאלה שמעבירים למוסד את התקציב ונותנים להם לחלק אותו בין המשתתפים, אז זה ממש תלוי בשותפים שלכם בגדול, ואולי גם בהנחיות של המשרד הרסמוס הלאומי שנתן את המענק. תודה. יש לי שאלה. התמיכה כעיקרון מגיעה אחרי הביצוע, בעקבות דיווח, או שהיא מגיעה לפני ואז
שאלה יודעת. מצוינת. לא, זה לא אחרי. בעצם, אם מדובר בפרויקט לצורך העניין של capacity building, יש פעימות תשלום, מקבלים אחוז מסוים, אני חושבת, אל תתפסי אותי במילה, 40% מהתקציב מיד עם חתימת המענק, ואז יש דוח אמצע, לאחר שהדוח אמצע מאושר מקבלים עוד פעימה של, אני לא יודעת כמה בדיוק, וממש בסוף בסוף בסוף, אחרי שהגשת את הכל, אז כן יש איזושהי פעימה שמגיעה ברטרו של איזה 10%, משהו כזה. ועל הניידות? ניידות, את ממש, זה ממש מיד, לא בהכרח, נגיד, אם יש לך הוצאות נסיעה, את קונה כרטיס רכבת, את קונה כרטיס אוטובוס, אז את מביאה את הקבלות ואת מקבלת בחזרה. שוב, זה גם אנשים שונים, שותפים שונים, מנהלים את זה טיפה אחרת. יש כאלה שאומרים, טוב, יש לך עד 80 יורו לנסיעות פנים פה, קחי את התקציב, תעשי איתו איך שאת חושבת, אם את מעדיפה ללכת ברגל זה שלך. ויש כאלה שאומרים לא, תקני מה שאת צריכה, תביא לי את החשבוניות ואני אשפה אותך. כאילו זה מאוד מאוד תלוי. לא, נגיד לטיסות וכולי, כן, הטיסות, כן, את לא אז זה מצפה מראש. לשלם על הטיסה של עצמך. תודה. תודה רבה לכולכם, תודה לכל המשתתפים. שיהיה לכם פרויקטים מוצלחים, אתם יכולים גם לפנות אלינו במייל, ואנחנו שולחים לכם עכשיו משוב קצר, אני ממש אשמח אם תוכלו לקחת דקה, זה באמת נורא נורא קצר, למלא אותו. וממש מקווים שתזכו בהגשות ושתצליחו, ואנחנו כאן נעזור לכם. אפשר לשאול עוד שאלות עכשיו? בטח, כן, כן, כן. אז